מהישרדות. והגברת הראשונה, רבקה מיכאלי, בהמשך התוכנית תהיה כאן תקווה גדול, זוכת האח הגדול, יצא לבדוק מי השם בשרב שהיה השבוע. להגיע לתאילנד בלי לנסוע לתאילנד. איך עושים את זה? פשוט שוברים את הקירות בבית. אוקיי. פה היה שירותים, שברנו את השירותים. מי צריך שירותים? וואו, בריכה בחדר כביסה. מדהים, סליחה שכנים. אז תדע לך, יובל, שהוא גם שם גלשן וגולש בתוך הבריכה, פיתוח שלו, ולכבוד הקמת הממשלה, פגשנו בעלי עסק... שלום! כל ישראל בוערת, הגעתי לאריה טיילס, בוערת, חום אימים! מה פתאום? תן לנו טיפים איך להתקרר, אריה! אני קודם כל להכניס את המזגן לנייד, וללכת איתו לכל מקום, לא שמעתי למה את יתואר? איזה יופי, איזה יופי. זה מקרר. רגע, וזה שזה לא מחובר לכלום, זה לא משנה. אם אני רוצה חוויה של חול, אני רוצה להרגיש באיזה קאנטרי, בבריכה, באיזה תאילנד. הבאתי לך את תאילנד, פה לחור הקטן. הבאתי לך במזריקה של שוויץ, של תאילנד. איך להגיע לתאילנד, בלי לנסוע לתאילנד. איך עושים את זה? פשוט שוברים את הקירות בבית. אוקיי. פה היה שירותים, שברנו את השירותים. מי צריך שירותים? משפים? לא ככה חומם, נכון? ויש לך מזריקה, והוא יכולה לשתות המים. ממש מעניין. ממש אין דפשה. איזה יופי. איזה בריכה בחוץ, יפה כזאת. ואפשר ממש לשרוד מצד לצד. לשרוד, אתה יכול ללכת. למשה רבנו. מה את יכולה? לתפוס גלים. מה, זה לא ספורט מים? לא, ספורט מים. וזה צף, את יכולה לעמוד על זה. אני לא מפחד מהקורונה. אתה לא מפחד מהקורונה? מה פתאום? תסתכלי. זה כלום. שמים את זה בבריכה. לא, גם טראמפ אמר שזה מונע קורונה. בונים את זה. וואי, הרגת אותי, אני אמוד מכלור, סיבת המוות כלור, הכי גרום. אתה צורף את כל החייזקים, עכשיו אני אביא את החומצה, הנה. לא, אני לא רוצה חומצה, לא רוצה חומצה. וואו, בריכה בחדר כביסה, מדהים, סליחה שכנים. עכשיו איך אני מתולד. וואו, זהו, זה הטיפים שלנו היום. סיפור. לא, לא, אישה לי שם לא סיפור. זה לא סיפור, נשמה לישון. אני לא יודעת. אמרתי לישון. כן. לילה טוב, עם ישראל. אין חלק עלות. תודה רבה לידה הלוי הנפלאה, אהבתם את הבריכה הזכירה, תודו. עכשיו יהיה יותר תאילנד, כי על החוט. לגמרי, מה עשינו לפני שהיו מזגנים מהר ורבקה?